לי שני אחים גדולים שגם למדו מדעי המחשב, אז היה די טבעי. הדוקטורט שלי היה על אימות של מערכות, אימות באלף, איך לוודא שמערכת נכונה, שאין בה באגים, או אם רוצים יותר פורמלי, שהיא מקיימת את המפרט שלה. מחשב זו מכונה שעושה מה שאומרים לה, ומאוד נוח שיש לנו מכונות כאלה. מה אנחנו חוקרים? אנחנו חוקרים מה אנחנו יכולים לעשות עם המכונות האלה, איך אפשר לנצל אותן ביעילות, מה גבול הכוח שלהן, ואחרי שיש לנו רעיון ואנחנו רוצים לנצל את המכונה הזו כדי לממש את הרעיון הזה, צריך להגיד למכונה מה לעשות, והאלגוריתם בשבילי זו הדרך שלנו לחשוב איך אנחנו יכולים לנצל את המכונה המופלאה הזו שעושה מה שאומרים לה, כדי לפתור בעיות, להשתמש בה. הכלים והאלגוריתמים שאנחנו מפתחים מקבלים בתור קלט אלגוריתם אחר, ושאלה על האלגוריתם הזה, למשל האם הוא עוצר, למשל האם תמיד כשלוחצים על הכפתור הירוק, אז בסופו של דבר ידלק האור הצהוב, ואנחנו בודקים שאכן האלגוריתם שמתקבל כקלט יחד עם המפרט, מספק את המפרט. אני לא מתעסקת עם קוד של תוכנה, נקודת המוצא שלנו זה שהמערכת נתונה בתור מודל מתמטי. אני ממדלת אלגוריתמים על ידי מודלים מתמטיים. יש לי עמיתים בעולם שאחד, מערכת הרכבות בפריז שהשתמשה באלגוריתם שלו, בנאסא יש קבוצה שמאמתת את החלליות שנשלחות לחלל, אז כן, בהחלט כן.